כשאני אדליק את הוידאו, בטח יפסיק לעשות את זה. בני! התחרפנו? הוא מטפס לבד למיטה שלי, שיהיה ברור. והוא מתחיל לעשות מין ספרינטים כאלה. לא, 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 לא לשמה. בני? בני. כאילו אני יושבת פה ואני שומעת טק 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 על המיטה שלי. זה מה שאני שומעת. כאילו כשהוא עושה את הספרינטים. הוא יודע שאני מדברת עליו. פשוט... בני? בני. לא, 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 לא! אוף. מזרוב. טוב, זה היה בקטנה עכשיו. בני, stop doing that! לא! ארנב רע! לא ללעוס! בני! Bad bunny! Bunny! No, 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 no! לא! בוקר טוב! כן, אתם... אני מאוד משתדלת לצלם גם כשאני מצלמת במצלמה במאונח ו... במאוזן את המצלמה ולא במאונח, אבל כרגע הטלפון שלי בדיבורית ולכן הזווית היא כזו. אני נוסעת הבוקר לרעננה, אני נוסעת לצילומים של המותג ביפה, שזה של מיכל הראל. מיכל הראל? כן, שם שמחה שלה זה הראל. יבואנית לבגדים במידות גדולות, החל ממידה 42, עד מידה 54 אני חושבת. והם עושים אחת למין יום צילומים כזה, שבו צריך, הם פשוט מציעים את זה לכל מי שרוצה, ואז בוחרים את מי שהם בוחרים. ומזמינים ועושים יום צילומים, אז גם אתם יכולות לעשות את זה אם אתם רוצות. וואו, אני נראית חשוכה, לא בכוונה. וכל אחד יכול בעצם לעשות את זה, כל אחד יכולה לעשות את זה. אז אם אתם רוצות אתם גם יכולות לעשות, וזהו, אז אני נוסעת לרעננה. כן, טיפה מאחרת, שלא באשמתי, באסה. וזהו. כן, כן, אבל שמשהו אחר. התחלת כבר? התחלת כבר? אבל... 90 מעלות. מה? ככה? כן, בדיוק. אמי. Thank you.
טימי החליט שהוא מאשר את מיכל. יש לו גם דרישות, אתם רואים מה זה? כן, תלטף. הוא מכוון אותך אגב, תשימי לב, הוא מכוון. הוא מהמכוונים. יש לו עיניים כחולות. ארוכות. לא? ירוקות? כן. היי טימי לולו. אולי את מתגרה בו כשאתה עושה איזה. אה, באמת? כן, כן. די. עוד רגע מתחרופן עלייך. אני מה זה לא מבינה בזה. היי טימי, הנה חתול מתמוגג. ברחת. הוא מאושר, זה השעות שלו. מי את? מה את עושה פה? אני צ'ופצ'יק. צ'ופצ'יק, כן. היא פגשה כבר שלושה מהחתולים שלי, אני לא חושבת שהיא תראה את מאפן היום. ואני מערכת טובה, הוצאתי לה פנטה. נכון? וואנטה פנטה? וואנטה פנטה. וואנטה פנטה, אפילו יושב את הדמות, אוקיי. ואנחנו עוד מעט נתחיל להתארגן, נראה לי. כן, עוד מעט. ומירי תאפר אותי. מירי תנסה לאפר אותך. עכשיו את יכולה להחזיר לי. לא, מבינה עם הכזה. אה, זה בדיוק את עושה? את רגע, תעשי אוברליות. אז אני מראש מתנצלת על האיכות של הסרטון. אם שרוצה לראות, יש לי את אלמיסליק, שזה כמו ליפ טארים קטנים כאלה. חלקם יותר טובים, חלקם פחות טובים. זה האדומים שלי, שלי מסליק, ויש לי עוד שלושה בתיק. אני מתה על האדומים האלה, אם אתם לא מכירות אותם, הם מעולים. במיוחד על הפיושה ועל לאבד אפ. אחד מהם הוא ממש פוקסה פוקסה עם שין, אתם רואים? כתוב עליו. והשני, אם לא טועה זה זה, כתוב עליו שהוא מת יותר. אז אני נורא אוהבת את אלה, ויש לי עוד שלושה. לגבי הפלטות שלי מסליק, בואו נראה כמה יש. יש לי ארבע חדשות שעכשיו הזמנתי. אחד מהם זה הפלטת היילייטרים שלהם, ועוד שלושה זה הפלטת צ'יקס ומה שלא, לא זוכרת איך קוראים לזה, צ'יקס אנד אייז נראה לי. ופלטות רגילות, יענו רק צלליות, זה יש לי פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18! יש לי 18 פלטות. ייי! זה מה שיש לי. זה נקרא חירופוני ארנב. בני! בני! היי! היי ללו בני! Are you a pretty bunny? יו, זה עוד כלום, יש שם משום. כן, הנה, הוא פסיכי גמור. מה, באמת? זהו, סיימנו? אוקיי, זה שוקולד, זה לא מתחיל לשקול. טוב, רק אני, זה כן, זה רק אני. עושה דברים כאלה לעצמי. אני לא מאמינה שעכשיו זה און קאמרה. וואו, אוקיי. מי שלא מבינה, כל השאר זה חדשקונים והתפוצצות כללית של האור שלי. זה מזעזע. עליתי סרטון ביום חמישי בערב, שנקרא שלל קניות. סוף קיץ תמונות. למה כתבתי תמונות? אין לי מושג אפילו. תמונות רנואר ועוד. כן, וקיבלתי פידבק חיובי, לא פרסמתי אותו, הגיע ל-700, שזה די הסטנדרט בימים האלה לסרטונים שלי.
מה עוד אני יכולה להגיד? שירתי שם בגדי ים וקיבלתי פידבק להראות סרטון, אבל אנחנו עכשיו אחרי גשם. כן, לפעמים עובר הרבה זמן מרגע שאני מצלמת עד שאני מעלה. אני חושבת שציינתי את זה כבר, אתם רואים את זה בעיקר בוולוגים שלי. עובר הזמן לפעמים, ומיוחד עם הולים, כי יש לי נטייה לעשות קניות מורוכזות, ואז לסלם כמה סרטונים נפרדים, אבל אני לא רוצה לעלות אותם אחד אחד שני, אז לפעמים זה פשוט מה שקורה. ירד גשם השבוע פעמיים. אני חשבתי שירד גשם עוד פעם, אבל לא ירד. זה לא אומר שנעים מבחינת טמפרטורה. כן, עשיתי את המעשר שלי עדיין לך. אכלתי יותר מדי, אני עדיין מצוננת. אכלתי גלידה למי שזה לא היה ברור מהשוקולד על הפנים שלי. חתולים שלי החליטו גם לנבור החוץ. יש לי עוד בגד ים שלא הראתי בשלל, כי קניתי אותו אחר כך, אבל... למי שלא ראתה את הבגד ים הזה, אני מקווה שרואים אותו טוב. רואים אותו? יש לי תמונה שלו באינסטגרם. כן, זה זר כתר, אני לא יודעת איך לקרוא לזה גרלנד, אני יודעת שזה נקרא באנגלית. גם אני לא אוכל לנשום, כי אכלתי גלידה וכנראה הסקור שלי קצת גבוה. אני לא מצליחה להזמן את המצלמה. לא היום שלי, אני רואה. והמצלמה לא רוצה להתפוקס. אז יום שישי היום. מרר נבון ממש מרוצה מעצמה. כן, למי שתוהה, אני די בטוחה שהיא נקבה. אני עדיין קוראת לה בשם המקורי שלה שזה מרר נבון או בני פשוט. איך יודעים שהגיע החורף? מה שלבשתי, איך שירד גשם בפעם הראשונה? It's my unicorn t-shirt. כן, אני מתה על הסוואטשרט הזה, הוא מייסס למי שתוהה, ולא, אין אותו במלאי, הוא בן שנתיים נראה לי. או לפחות שנה, הוא לא במלאי. מה עוד אני רוצה להגיד לכם? שהחיפושים אחר עבודה ממשיכה. חשבתי שאני אחזור לעבוד בצהרונים, מה שעשיתי שנה שעברה. מאוד אהבתי את העבודה, מאוד התגעגעתי לילדים, וזה כנראה לא יקרה, כי אין הרשמה ממש גבוהה, וגיליתי שיש בערך 30 ילדים, וכנראה לא יקרה. אז אני מחפשת עבודה, אני עדיין ממשיכה לחפש התמחות, התחלתי לשלוח כמו מטורפת קורות חיים, כאילו אני מציינת את זה אולי בכל הסרטון שתראו, אבל כן, אני מחפשת התמחות, אני מחפשת משהו מעניין, אני מאוד מאוד דוברנית, רציתי לדבר אולי קצת על זה. זה לא שאני לא בררנית, כי אני אקח כל דבר שיש, זה לא נכון. לדוגמה, ההתמחות היחידה שלא שלחתי עליה קורות חיים היה ביטוח לאומי חיפשו מתמחה לשנה הבאה, ואני לא מוכנה לעבוד בשביל השטן, יש גבול לכל תעלול. אז אני לא אקח כל דבר, אבל פשוט מאוד, אני נמשכת להמון המון המון תחומים, ואני מאמינה שאפשר ללמוד מכל מיני דברים. זו הסיבה שאני לא שוללת לפני שאני רואה את הדינמיקה של המשרד, ומכירה את מי שעושה לי את הרעיון שיהיה המנחה שלי, והאמת היא שבאופן אידיאלי, אני ממש הייתי רוצה לעשות התמחות בבתי המשפט, בגלל שזה מאיפה שהרעיון בכלל ללימודי משפטים מגיע אצלי. למי שלא יודעת, הייתי קלדנית בת משפט במשך כמה שנים טובות אחרי הצבא ובמהלך התואר הראשון שלי. אני מתגעגעת, אני כל הזמן מחפשת לראות אם הם מחפשים כדי לחזור לתוך המערכת. בסך הכל הייתה עבודה מאוד טובה, קשה אבל טובה. וכן, זה פחות או יותר מה שקורה כרגע. בגלל שירד גשם ובגלל שאני צריכה לעשות את זה מזמן, לעשות... מה שקרה זה שכשקיבלתי... כשסידרתי מחדש ארון במרפסת, למי שזוכרת, סוג של דחפתי אליו דברים, אבל לא ממש סידרתי את זה באופן הגיוני. אז עכשיו אני, מה שאני רוצה לעשות כנראה זה להעביר את כל השורטים שלי. אני לא רוצה להחסן אותם עדיין, כי אני עדיין משתמשת בלפחות חלקם, במיוחד בבית. אני לא מסוגלת לישון במכנסיים ארוכות. למי שתוהה. אז אני עדיין משתמשת בלפחות בחלקם, אז אני יכולה להיות בסוואטשרט ששומר עליי חמימה, ואז גרביים, ואז שורטס. כן, ככה אני ישנה. אז אני רוצה להעביר את השורטס לארונית שלי בחוץ, לתוך הארון שלי שמה, ולסדר מחדש. ומה שמדאיג אותי בכל הסיפור הזה ש... קניתי way too much השנה. אני באמת מודה.
אני שוקלת לעשות מחירה. אם הדברים החדשים שהכנסתי לארון שלי יותר קל לי לוותר על דברים אחרים שלא חשבתי שאני אוותר עליהם כמו שמלות, שהן יפות, אבל לבשתי אותם פעם במים והן יותר אירועימיות, כי בשנתיים האחרונות עברתי מן מהלך כזה שאני מצליחה למצוא בגדים שאני אוהבת שהן לא שמלות שיפון ארוכות מקסי. פתאום יש טריקו מקסי, פתאום יש מלא, פתאום אני מבינה שיש לי גם מלא מלא בגדים של יום יום שאני לא צריכה ללכת על מה שלכאורה אני אוהבת, אבל אני יכולה לשמור אותו לאירועים. וזה גורם לי לרצות לשחרר יותר, ואני שוקלת לעשות מחירה עם עוד בלוגרית פלאס אייזית. ויש לי בגדים ממידה 42 עד מידה 46 ואולי אפילו 48. ונעליים, הרבה נעליים. זה עוד דבר, קניתי way too many fucking shoes בחודש וחצי האחרונים. way too many. ואפילו לא יצא לי לנעול את רובם. זה הפלאפון שלי למי שתוהה, או יותר נכון זה הטאבלט שלי, שאני חושבת שהוא מתקן אותי כל פעם שיש או מייל חדש, או עדכון פייסבוק יכול להיות שזה. נכון שזה מעצבן? אני חייבת לסדר את זה. וכל פעם שאתם בשמועות, אוקיי, לארנבונית שלי יש יש עיתונים בתוך הכלוב, וכרגע אני מפזרת לה את האוכל היבש מסביב בתוך הכלוב, ואז היא חופרת מתחת לעיתונים, ואז היא מתרוממת, ויש לה כזה עיתונים על כל הפרצוף. אני בחפירות היום, כן. רוצים לראות כמה יותר מדי נעליים יש לי? קודם כל, מי שלא ראתה מעולם, זה חלק מאוסף הנעליים שלי. אני כנראה אתחיל לעשות לכם סרטוני נעליים, כי הבנתי שזה מעניין אתכם. זה מטטה ואש, ויושב כמעט תמיד בחדר שלי, כי אז הארנבונית שלי כל פעם יגלה מחדש דברים חדשים. זה ארון הנעליים המרכזי שלי, מי שלא מכירה, ואני הולכת לסדר אותו קצת מחדש. כל פעם אני מסדרת אותו מחדש. כל המגפיים שלי, כולם מופסנים פה, חוץ מהשניים הבאים שאני מתכוונת לקנות, לכבוד העונה הממשמשת. זה בלגן הנעליים הנוכחי. ושם למטה גם דחסתי נעליים שם למטה, שם למטה. פה על הכל היבש לי פה דברים שאני עדיין מנסה להסטריט ללוקבוקים, ויש לי הופעה של... דווקא לבשתי השבוע עם הכימונה שלי, ולא יצא לי לצלם, כי חזרתי הביתה בשעה נורא מוכרת, יצאתי עם עדית שלי, שאתם לא מכירות את הרי... לא, בעצם יש סרטון אחד שלי, מראה אותו עם הארנבון שלו. כן, הארנבון שלו, זה נשמע נורא. אבל זהו, ואני עובדת קשה, וצופה במלא סרטוני יוטיוב על crime show ו-murders ו-murder she wrote. ואני גם כנראה, זה מתחת לגרביים שעכשיו קיפלתי, זה נראה נורא בלגן, אבל זה לא פשוט סידרתי, ותמיד יש לי, מה תמיד יש לי את זה על השולחן, סורי, וזאת בשבת אינסולין שלי, למי שטועה, אני אעשה לזה סרטון, אל תדאגו. בכל מקרה, רמת הסוכר גבוהה מהגבול העליון של המשתמש, כן. אז מה שאתם רואות מתחת לגרביים זה סלסלה מלאה לקים, שהם לא נכנסים לי לתוך המגירת לקים, ולי יש כלל שלקים מותר לי מגירה אחת, אז אני צריכה להחליט על מה אני מוותרת. כן, לא יודעת איך הגעתי לסיטואציה הזאת. והציפוריים שלי אין להם כלום, מחר כנראה אני אמרח משהו חדש, עדיין לא החלטתי מה, בא לי משהו חורפי, אבל לא יותר מדי, אז כנראה זה סגול נחמד. אני חייבת לסגור את הטאבלט שלי. אם מישהי יודעת איפה אפשר לתקן טאבלט, טאבלט 3 של סמסונג, ואו טלפון של סמסונג. את הטלפון הקודם שלי אני החלפתי את המסך, אבל פה הוא נסדק לי, אני חושבת שאמרתי את זה מזמן, לפני חצי שנה. אני צריכה להחליף את המסך מזמן, וכל פעם אני מתעצלת, גם כי זה בערך 1,000 שקל נראה לי. אבל אם יש לי מישהי המלצות לגבי סמסונג, חמש, זה חמש, כן, אז אני אשמח. והנה זכר למה שאכלתי. נוראית אני. ואיך לא, בקבוק ריק של קוקה קולה. קניתי את הבקבוקים של השני ליטר, פעם ראשונה שמצאתי קרטון כזה, וגיליתי שהם גבוהים נורא. הצורה שלהם היא לא שמנה, היא גבוהה. ומה שקורה זה שזה לא נכנס בדיוק במקום הנכון במקרר, אז אני כבר לא אקנה אותם כנראה. וזה לא כזה עקרוני מבחינת המחיר, אז בכלל. כן, ועכשיו אני אחזור לסוכים שלי.